ממש בשעה הזאתי, לסבתא של גיסי, מרים, בת עשרה קרנדל, זכרונה לברכה, מובאת למנוחות עולמים, תהיה נשמתה אסורה בצרור החיים. גם השיעור מוקדש, תהיה נשמת תלמיד הישיבה, אליעזר יוסף פז, אליו, זכרונו לברכה, שנפטר השבוע ולמד שם מתחתיו בישיבה. למדנו תניא ביחד לפני 16 שנים, בערך 15 שנים, וגם נשמתו תהיה אסורה בצרור החיים. וגם שבת בי"ב, וי"ב סיוון, ויום ההסתלקות של סבי מורי, ראובן בנימין בן יואל לב, זכרונו לברכה, וגם 12 חודש פטירת סבתא, סבתא איילה בת פנחס, תהיה נשמתם צורה מצרור החיים. ובאמת העניין הזה של הסתלקות, אנחנו יודעים שזה לא רק עניין של פתאום רגע אחד אדם נפטר, אלא התהליך הזה של ההסתלקות ושל קרובה לנפשי גאלה, זה תהליך שקורה כל השבוע. כי זה לא רק הסתלקות של הנשמה, יש לנו נפש, יש לנו רוח, יש לנו נשמה, החיה והיחידה זה כבר תמיד קשור לקדוש ברוך הוא, אבל באמת הריב"ל הקדוש מלמד אותנו שהשבת לא נכנסת, שבת זה מעין עולם הבא. אבל לא נכנסים לעולם הבא בשבת ישר, אלא מעין עולם הבא מתחיל כבר ביום רביעי, קבלת שבת, אומרים היום, גם השבוע גם חיוונו את זה, נכון? עברנו לכוון ברוך השם, היום יום רביעי בשבת, אז קיבלנו להמשיך עלינו תוספת נפש מהשבת הבא עלינו לטובה. ושאמרנו היום בבוקר בשמחה רבה ובחיוך רחב, היום יום חמישי בשבת, מה קיוונו? קיבלנו להמשיך תוספת רוח מהשבת עלינו לטובה. ומחר בבוקר, שנגיד, לפנות בוקר, לא לפנות בוקר, כבר אחרי הנס, נגיד, היום יום השישי בשבת, אז נזכה להמשיך תוספת נשמה משבת עלינו לטובה. ושנגיד אחר הצהריים, לעת ערב, בואי קלה, בואי קלה, בואי קלה, אז נזכה להמשיך עלינו נשמה יותר. עכשיו פעם הייתי שבת, במענה הישועה, ממש ליד טיפול נמרץ. ופתאום שמעתי ככה שירה, שירה נפלאה של קייך סוף, עם איזשהו הרבה אברכי, שאני מה קרה, אומר, מישהו עומד למות. אז למה אתה שומע קייך סוף? אומר, כי זה העניין של הנפש, רוח, נשמה, אז שרים את זה בשעת הפטירה. אז אנחנו חלילה, נאחל לכולנו חיים יפים וארוכים ובריאים. תהילי דודה, אלה, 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 la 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 la
בשעה טובה, בהשגחה פרטית נפלאה, הקדוש ברוך הוא סידר, שתמיד פרשת בעלותך נקראת אחרי חג השבועות, אחרי מתן תורה לפעמים, ושבוע וחצי אחרי, לפעמים זה כמו השנה ממש בשבוע שאחרי, אבל זה אף פעם לא לפני, זה תמיד אחרי מתן תורה. והפרשה הזאת היא פרשת בעלותך, היא פרשה ייחודית מאוד, שהיא מהווה נקודת מבנה מאוד משמעותית בכל המהלך הפרשיות הכללי, לא רק של במדבר, אלא של כל חמישה החומשים בכלל. לפי חז"ל, חומש במדבר הוא לא באמת חומש במדבר. צריך לפצל אותו משלושה חומשים. בואו נראה דברי הגמרא, מקור א' לפניכם, מסכת שבת, דף קט"ז עמוד ב', זה שורה תחתונה, וישר עוברים לקט"ז עמוד א'. תנו רבנן, ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה, פרשה זו עשה לקדוש ברוך הוא סימניות מלמעלה למטה, כן, זה הנונים ההפוכים. לומר שאין זה מקומה. רבי אומר, לא מן השם הוא זה, אלא מפני שספר חשוב בפני עצמו. כלומר שויהי בנשוא אהרון ובנוכו יאמר שני הפסוקים, זה כמו חומש. כמן אז לעד אמר רבי שמואל בן נחמן, אמר רבי יונתן, חצבה עמודי השבעה, אלו שבעה ספרי תורה. כלומר שבעה חומשים. כלומר, שיש לנו בעצם לפי הגמרא, יש לנו חומש במדבר א', ומפרק א', ועד ויהי בנשוא אהרון, עד סוף כמעט פרק י', אחרי זה חומש במדבר ב', שזה שני הפסוקים האחרונים של נכון של פרק י', ויהי בנשוא אהרון ובנוכו יאמר, ועד במדבר ג', במדבר ג' זה מפרק י' ועד סוף החומש. וכמו דרישת הרבי נשיא דורנו, מקשה. למה דווקא יוצא שיש לנו חמישה חומשי תורה עד ויהי בנשוא אהרון כולל, והחומש השישי והשביעי זה סוף במדבר וחומש דברים. והוא מקשה, למה במדבר ג', כלומר החומש השישי, מתחיל בעניין שלילי של חטא המרגלים, של חטא המתעוננים, סליחה, אחרי זה מתאבים. למה? והוא מסביר שיש עניין דווקא, החומש השישי חייב להתחיל דווקא במשהו שלילי. הוא אומר זאת כי על פי פנימיות התורה יש הבדל מהותי בין המספר, מספרים 1 עד 5, לבין המספרים 6 ו-7. אז בואו נראה דבריו שאמר בהתוועדות תשנ"א, חלק ג' וכו'. על פי פנימיות התורה, אומר הרבי נשיא דורנו זכותו לגן עלינו, המספר 5 מאפיין את החלוקה הפנימית הקיימת בתוך עולם הקדושה. כנגד 5 המידות העיקריות, חסד, גבורה, תפארת, נצח והוד. ואילו המספר 7 כולל גם את העבודה בעולם החיצוני שמחוץ לתחום הקדושה. כנגד המידות יסוד ומלכות שהן מחוץ לעיקר המידות ומהוות מקור להשפעה לעולמות נחותים יותר. אומר הרבי, ומכאן המקור לשתי החלוקות השונות בתורה. החלוקה הרגילה, החלוקה המוכרת, היא לחמישה ספרים בלבד, 5 חומשי תורה, שכן התורה עוסקת בעיקר בעולמה הפנימי של הקדושה. אולם בנוסף לכך קיימת גם חלוקה לשבעה ספרים, שכן התורה צריכה להשפיע גם על העולם החיצוני. הבדל זה מתבטא גם בתוכנם של שבעת הספרים. 5 הספרים הראשונים, בראשית ובעיקר במדבר, ויהי בנשוא אהרון, עוסקים בעיקר בעניינים שבתוך תחום הקדושה. ואילו 2 הספרים האחרונים עוסקים בעיקר בהתמודדות עם תופעות שליליות. הספר השישי פותח בויהי עם כמתעוננים, ולאחר מכן פרשיות נוספות העוסקות במאורעות שליליים, חטא מרים, חטא המרגלים, מעשה קורח ועוד. והספר השביעי, חומש דברים, עוסק בעיקרו בדברי תוכחה לישראל. וניתן לראות זאת גם בפרטיות בשלושת החומשים שבתוך חומש במדבר. במדבר א', בעצם הוא מתאר בצורה ארוכה, באריכות, הוא מתאר באריכות את מחנה ישראל, איך השכינה היא מרכב החיים שלו, נכון? יש את השכינה והארון והמשכן, ויש את מחנה לוויה שהוא סמוך למרבית המשכן, ויש את מחנה ישראל שסמוך למחנה לוויה. הקודש זה המרכז, הקודש זה המרכז של המחנה, מישהו תמי יוצא מהקודש, כאילו, הכל ברור. במדבר ב', שזה בעצם, אם במדבר א', זה מפרק א' עד י', במדבר ב', זה 2 הפסוקים, ויהי בנשוא אהרון ובנוכו יאמר, זה בעצם המימוש האידיאלי של במדבר א'. כלומר, כאשר השכינה והקודש הם המוקד, הם המרכז של מחנה ישראל, לא רק המרכז הפיזי, גם המרכז המהותי, הפנימי, הם עיקר החיים, אז ממילא קומה השם ויפוצו אויביך וינוסו מסלחה מפניך ובית המנוחה, אז הוא נוכל לומר, שובה שריבות אופי ישראל.
אבל במדבר ג', במדבר ג', מפרק י' והלאה, זה אנטיתזה לבמדבר א'. ובמדבר ג', מתעוננים ואחרי זה מתאבים, זה האנטיתזה למחנה שכינה, בו הקודש הוא הדבר המרכזי בחיים. מתברר שכנראה האוכל או התלונות זה העיקר בחיים. בוא נקרא. פסוקים מלוקטים במדבר פרק י' א', מפסוק א' עד פסוק ת' ו' בערך. ויהי העם כמתעוננים רע באוזני אדוני, וישמע אדוני, ויחר אפו, ותיבר במש אדוני, ותאכל בקצה המחנה. מדייק המפקים, והספסוף אשר בקרבו יתאבו תאווה, וישובו ויבכו גם בני ישראל ויאמרו מי יאכילנו בשר, זכרנו את הדגה, וכולי את האבטיחים, חציר, בצלים, שומים, ועתה נפשנו יבשה אין כל בלתי אל המן עינינו. מה התגובה של משה? וישמע משה את העם בוכה למשפחותיו, ויחרף אדוני מאוד ובעיני משה רע. ויאמר משה אל אדוני, למה הראות על עבדך? ולמה לא מצאתי חן בעיניך לשום את מסע כל העם הזה עליי? אנוכי הריתי את כל העם הזה? ונוכי הוליתיך? כי תאמר לה ישאהו וחקרך כאשר ישא ומנת היונק על אדמה וכל וכולי. מאין היא בשר? מדלג. לא אוכל אנוכי לבדי לשאת את כל העם הזה. למה? כי כבד ממני. ואם ככה את עושה לי, אתה יודע מה ריבון השלם? הורגני נהרוג. אם מצאתי חן בעיניך ואל הרי בראתי. אנחנו פסוקים מאוד קשים. אנחנו רואים שהפתיח שבמדבר ג' זה תלונות, ומיד אחר כך מה המשך? תאוות. ובעצם באופן אחד יותר אפשר להגיד שכל החומש השישי, כלומר כל במדבר ג' הוא בעצם נסוב סביב החטאים, סביב ברורים מאוד מאוד קשים בעם ישראל. כפי שכבר אמרנו מקודם, אז יש את החטא של מרים, מדבר, אהרון ומרים מדברים על משה, עוד את האישה הכושית, המשך הפרשה. בפרשה הבאה חטא המרגלים, ואז המעפילים, ואז כוח ועדתו, וחוקת, מי מריבה, וסוף בלק זה כבר אבון פאו, וגיבד. הוא נתנו בלעז. כפי שראינו כבר שנה שעברה, מי שזוכר, שהוא בפרשת בעלותך שנה שעברה, המסקנה של כל החטאים האלו היא שדור המדבר, אלה שיצאו ממצרים, לא מתאימים להיכנס, הם לא ראויים להיכנס לארץ המובטחת, לארץ הקודש. והפתיח של כל סדרת החטאים הנוראית הזאת, הפתיח הבסיס להכל, זה העניין של המתעוננים, המתלוננים, המתאבים. כלומר, יש כאן שני חטאים, גם המתעוננים, המתלוננים, וגם המתאבים, שהם שני חטאים מאוד שורשיים, שמהווים אב טיפוס לסדרת החטאים שיבואו אחר כך, ויש הרבה חטאים אחר כך. עכשיו, כמו כן, נשים להם פה לתגובה כביכול מוזרה או מפתיעה של משה רבנו. אפילו אגב, תגובה אפילו מרחיקת לכת. מה משה מבקש מהשם? במילה אחת? אומר לו, אני רוצה... לא, אני רוצה להתפטר! הוא רוצה להתפטר! עכשיו, משה רבנו? זה ממש תמוה, אחרי חטא העגל, פרופורציות, חטא העגל, מתעוננים, מתאבים, חטא העגל, משה רבנו התפטר? השם הציע לו, יאללה, עזוב אותה, בוא נעזוב אותם. כן? והתחל לגוי גדול. ופה מוזר, משה רבנו לא רק ש... בעגל, משה רבנו לא רק שלא מתפטר, הוא נשכב על הגדר. ועם העין, מחייל ספרי אשר כתבת, נכון? מאבד, יורד מגדולתו, לכת כשחיית עמך. אבל פה, לאוכל אנוכי לבדי, עשית היום הזה. אם כבד ממני, כך תעשה לי, אורגני נהרוג, אל יראה ברעתי. מה השורש הכל כך מקולקל של המתעוננים, של המתאבים עד כדי כך שאפילו משה רבנו שספג את העגל, הוא מצאנו בידע, enough is enough, לא מוכן יותר לסבול ומבקש להתפטר. מה זה השורש, הפורי ראש ולענה של הטענה הזאת של המתעוננים והמתאבים? שהוא מהווה פתיח לכל סדרת הנפילות של במדבר ג' של החומש השישי. סדרת חטאים שהמסקנה של האחת שברורה. בני ישראל שיצאו ממצרים לא ייכנסו לארץ ישראל. בני ישראל, שמשה רבנו הוציא אותם ממצרים, אז גם משה רבנו לא ייכנס לארץ הקודש, לארץ המובטחת, על כל ההשלכות של זה. אז בואו נתחיל עם השורש הכללי. מה עומד בבסיס הטענה של התלונות והתאוות בפרשה שלנו, שהיא הפותחת את במדבר ג'? אז בשביל זה נעשה השוואה בין במדבר א' לבמדבר ג', בין המצב האידיאלי, המתוקן, למצב המקולקל. וחומש במדבר א', כשאמרנו, בני ישראל חיים מסביב למשכן.
השכינה ומרכז החיים, הקודש הוא הגורם המאגנט, כמו תינוק שהוא, מה תינוק אוכל? הוא יונק חלב. ממי יונק חלב? מאימא שלו. כל התזונה שלו מרוכזת מהחלב של האימא. חלב ראשי תיבות, חייבים לחבור בתשובה. נכון? כבר דיברנו על זה. נכון? אז ככה הילד, התינוק, הכל מתומצת אצלו באימא, בחלב. זה מה שהוא ניזון. לא סטייקים ולא פחמימות, גם לא גרבר עדיין, רק חלב. ככה בני ישראל במדבר א', הם יונקים ישירות מהקדוש ברוך הוא, ישירות מהמשכן. יש בעיה, באים עם אשר רבנו, מה הוא עושה? הוא מרים אנטנה, ריבונו שלם, יש בעיה, ופותר אותה. הם ישר מקבלים מענה ישירות מהקדוש ברוך הוא. למשל, היו אנשים תמאים בדרך, לא יכלו להקריב קורבן לפסח, נכון? ריבונו שלם, משה רבנו, למה ניגרע? אתה משה רבנו, חכו. עמדו שנייה, עמדו ויש מה מדבר שם אליי. שנייה, ריבונו שלם, את מי נדיח, מה זה? אין בעיה, י"ד באייר, פסח שני. זהו, פתרנו את הבעיה. בעיה נפתרה. אין בעיות. זה במדבר א', מה קורה היום? יש בעיה, באים לרב, מה הרב עושה? או שהוא יודע בעל פה, או שפתח שולחן ערוך, ואומר מה שכתוב. כמו שאומר חתם סופר, מר מגיד ניקוז'ניץ בפירוש של מסכת אבות, בפרק ב' בהתחלה, למה למעלה ממך עין רואה, ואוזן שומעת, וכל מסכת בספר נכתבים, ודיברנו כמה פעמים, נחזור לזה בקצרה, שזה בעצם הכרונולוגיה של עם ישראל, הכרונולוגיה הרוחנית. פעם, מה למעלה ממך? עין רואה. יש לך שאלה? אתה בא לכהן. אורים ותומים. כשרה, שיקורה, אצל להילחם בעמלק, בציקלג, לא אצל להילחם, הכל ברור. בית ראשון, בית שני, ירידת הדורות, אין כבר עין רואה, אין אורים ותומים. מה יש? אוזן שומעת. יצא בת קול ואמרה, הלכה כמותו, יצא בת קול ואמרה, הלכה כמותו. יצא בת קול, שומעים את הבת קול. נחרב הבית. מה יש לנו עכשיו? כל מעשיך בספר נכתבים. פתח שולחן ערוך, פתח פניני הלכה, תבדוק מה עושים ותגיד מה עושים. אבל במדבר א' זה לא ככה, זה קרבת השם. יש שאלה, זה לא שוט אס-אמס. באים למשה, תתה, ריבונו של עולם, מה עושים? ותוך 5 דקות יש תשובה מהקדוש ברוך הוא. מדהים? אני מעדיף את הקדוש ברוך הוא. אז בוא, כדי שנבין מה זה המציאות הזאת של קרבת השם, נמשיל את זה למשל, שמביא הרב שמשון פינקוס, זכר צדיק לברכה, שיש לו פירוש על התורה מאוד יפה, שהשתמשתי בפירוש בפרשה הזאת, אומר, נניח מישהו מתכונן כל אלול לתקיעת שופר, עושה ככה, יוצא עם הרב רם להתבודד ומדרג, ומתכונן לכל הכוונות, ופתאום הוא שומע את הבת אוקיי, אלה אלוהים בתרועה, זה מכל שופר, נכון? ברוך, ופתאום הבן שלו נפל, שבר את הרגל, פיקוח נפש, אמבולנס, פספס תקיעת שופר. מה עושים? פספס, לא שמע תקיעת שופר. אז הוא בא לרב, כבוד הרב, לא שמעתי תקיעת שופר. טוב, חכה שנייה, השם, הוא לא שמע תקיעת שופר, הוא היה בדרך, פיקוח נפש, אין בעיה, תגיד לו שיתקע באלף חשבן, נכון? בסדר, הנה, יש לנו אלף חשבן למי שהבן שלו בבית חולים. כלום יעלה על הדעת. פספסת? כן? איך אלי, רגע, אני אשבוע, אתה מחורבא, מה אפשר לעשות? פספס, לא עלינו, שלא נפספס, אבל אין מה לעשות. אתה יכול לתקוע באלף חשבן, גם ביהודה אלף וגם בכף אלף, אבל זה לא פסח שני. כאילו, זה כבר מציאות של במדבר ג' שלנו. היום זה לא ככה, היום אנחנו במציאות של מעוות לא יוכל לתקון, פספסת, זהו. אין שופר? בשנה הבא, תשמע פעמיים, מה אגיד לך? תשמע, שוב פעם, לא שזה יעזור, שנה הבא, תשמע. אבל זה מה שהיה, קרבת השם מתוקה, של קשר ישיר לריבונו של עולם, באמצעות משה רבנו, באמצעות הצדיק, בסדר? כמו תינוק שיונק חלב מאמא שלו, אבל הוא לא צריך שום דבר חוץ מחלב. יש לו הכל בחלב הזה. בני ישראל רעבו ללחם, רעבו לאוכל, הוריד למן. יש בו את כל הטעמים, הכל נמצא שם. כל התזונה שלהם מרוכזת בדיוק במן, כמו בחלב האם עבור התינוק. אבל בני ישראל מתלוננים, הם מתאבים, הם לא רוצים לאכול את המן. הרחבנו על מקום של התאוות שיעור שנה שעברה, מי שיוצא ישמע. אבל כשהם מתלוננים, כשהם מתאבים, מה הם אומרים? הבעיה פה זה לא המן. מה הבעיה?
בעצם מה הם אומרים? מה השורש של התלונות? מה השורש של התאוות במדבר ג'? השורש הוא שבעצם בני ישראל אומרים שהם לא רוצים קשר ישירות עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו רוצים את הקדוש ברוך הוא, אבל אנחנו לא רוצים קשר שהוא קרוב מדי, קשר שהוא ישיר, כי זה מחייב. הם מעדיפים לתרוח בהכנת האוכל, כן, יש לנו סידור הדפת, י' ג' מלאכות, חורש ודבורה וקוצב ודש ומאמר הרבה זמן לוקח להכין לחם, בזה אתה פחד אוכל לחם. הם רוצים לקחת את השור ולשחוט אותו ולמלוח אותו ולבדוק שזה על האש רוצים לעבוד. הם לא רוצים המוציא לחם מן הארץ, אלא רוצים, כמו אברכים על המן, הם לא רוצים לחם מן השמיים, שזה אברכים על המן, הם רוצים המוציא לחם מן הארץ. ובאמת הקדוש ברוך הוא מזהה בתלונות, הוא מזהה בתאוות, שזה בעצם התביעה, הוא מזהה שבסך הכל מה הם רוצים? הם רוצים לשמור מרחק ממנו, מהקדוש ברוך הוא. הם לא רוצים איתו קשר ישיר יותר. ואיך ניתן, איך אני יודע את זה? אפשר לראות, תראו, מה הפתרון שהקדוש ברוך הוא מציע לקדוש ברוך הוא לבעיית התלונות והתאוות. תראו מקור ד', שזה המשך הפסוקים, פסוקים ת' ז' וי' ז' בפרק י' א', שהוא הפרק הראשון של חומש במדבר ג'. ויאמר אדוני אל משה, אספה לי 70 איש מזקני ישראל אשר ידעת כי הם זקני העם ושוטריו, ולקחת אותם אל אוהל מועד והתייצבו שם עמך. וירדתי ודיברתי עמך שם ועצלתי מן הרוח אשר עליך ושמתי עליהם ונשאו איתך במסע העם ולא תישא אתה לבדך. לכאורה, בעיון שטחי, ההצעה של הקדוש ברוך הוא למשה רבנו עליו השלום, היא בעצם מהווה פתרון, היא מהווה מענה רק לטענה של משה רבנו. מה הטענה שלו? אני לא יכול לבד. אבל איך המענה של 70 איש, אפשר 70 איש מדקני ישראל, איך המענה של 70 איש פותר את הבעיה, את שורש הבעיה של המתלוננים, את שורש הבעיה של המתאבים? איך זה פותר את זה? נעשה ניגון ככה. שיעזור לנו לחשוב טיפה, איך אנחנו... שההצעה של הקדוש ברוך הוא למשה למנות 70 זקנים, זה מתייחס לטענה, זה נותן מענה לטענה של משה רבנו, שהוא לא יכול לבד, במקום שיתפטר חלילה. אבל איך זה פותר את שורש הבעיה של המתעוננים שמתעוננים כל הזמן, של המתאבים שתאבים כל הזמן? אבל לפי מה שהסברנו, שבעצם השורש של הטענה של המתלוננים והמתאבים, זה התביעה לשמור מרחק מהקדוש ברוך הוא. כלומר, חוסר הרצון שלהם להיות בקשר ישיר עם הקדוש ברוך הוא כל הזמן. אז עכשיו נבין איך הרעיון הזה של 70 זקנים נותן לכך מענה. הרי 70 הזקנים, מה הם יעשו? הם באמת יניגו את העם. הם באמת גם יניגו את העם על פי התורה הקדושה. אבל זה בבחינת כל מעשיך בספר נכתבים. הזקנים לעולם יכולו להגיד לנו עמדו ואשמע מה יצווה אדוני לכם. חכו שנייה, נרים מתן הקדוש ברוך הוא, יגיד לנו. כמו שאמר משה, לאלה שהיו תמימים בדרך, למה ניגר, נכון? איפה זה היה? חומש במדבר א', חומש הקודם קודם. 70 הזקנים של במדבר ג', הם רבנים, הם צדיקים, הם אדמורים, הם פויסקים, הכל טוב ויפה. אבל הם לא יוכלו להבין את דבר השם בצורה ישירה, כמו במדבר א'. ולפי זה, אנחנו נבין עכשיו גם את ההמשך. מה ההמשך? זה הנבואה של אלדד ומידד. הרי לפי חז"ל, יש לנו 12 שבטים. אז משה רבנו רצה שכל שבט יהיה 6 נציגים בגוורדיה של ה-70. אבל 12 כפול 6 זה 72.
אז שניים מיותרים, אז חלקו פתקים, 70 פתקים כתוב זקן, כן, הכל טוב ויפה, והשני פתקים הכתוב צעיר, סתם, לא כתוב כלום. אוקיי? לא כתוב כלום. ומי שיצא לו כלום, אז הוא? לא. עכשיו, אלדד ומידד בהחלט היו ראויים להיות בין השבעים מזקנים, אבל הם סברו לתומם שהם לא ראויים, אז הם לא ניגשו בכלל להגרלה. אבל הם היו ראויים, איך אני יודע שהם היו ראויים? כתוב במדרש, אין אנו כדאים לגדולה הזו. כתוב במדרש, אבל בפועל איך אני יודע שהם היו ראויים? הראיה, בזמן הגרלה, מה קורה? הם זוכים לנבואה, הם זוכים לקשר ישיר עם הקדוש ברוך הוא, נכון? כמו משה רבנו, כמו הלך הרוח של חומש במדבר א'. עכשיו בואו נשים לב, מה התוכן הנבואה של דדו מידד? כן, משה מת וישוע מכניסם. כלומר בעומק, אלדד ומידד לא מוכנים לשתף פעולה עם מועצת הזקנים הזאת, שכל העניין שלה זה ניתוק הקשר הישיר מהקדוש ברוך הוא. אלדד ומידד רוצים להמשיך את החיים על פי במדבר א', כאשר ישא עומד את היונק, לנוק חלב מהקדוש ברוך הוא. ולכן בנבואה שלהם, מה הם מספרים לבני ישראל? תראו מה עשיתם! תראו מה גרמתם במעשים שלכם, בתלונות, בתאוות. אתם לא רוצים קשר של הקדוש ברוך הוא? לא רק שלא תיכנסו לארץ הקודש, גם גרמתם שמשה ימות והוא לא ייכנסם לארץ הקודש. עכשיו יהושע מתעצבן, יהושע כועס. אבל משה רבנו מוכיח אותו. מה? המקנה התלי? איפה היית אתמול? עכשיו כבר מאוחר מדי. ומי ייתן כל עם השם נביאים? מי ייתן כל עם השם יהיו עם העמוד של במדבר א'? הלוואי! וכולם ירצו קשר ישיר לקדוש ברוך הוא. כל עם השם נביאים, כל עם השם מדברים איתו ישירות, ואלוקים כמו אני ואתה. כן, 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 סלום, כולי בפיוט, נכון? הלוואי! אבל זה לא ככה. ולכן בהמשך יגיע חטא המרגלים. נכון, יהושע לא חטא בזה, אבל חטא המרגלים, העם חטא בזה. המרגלים הבינו שכדי לכבוש את ארץ כנען מדי ילידי הענק, מה צריך? צריך קשר ישיר עם הקדוש ברוך הוא, וכלום עבור הארץ. אמונה זה סדר זרעים. סדר זרעים, סדר אמונה, נכון? זרעים, סדר אמונה, כזה אמונה, נכון? צריך קשר ישיר עם הקדוש ברוך הוא, החקלאי, הרגליים שלו בארץ, והראש בשמיים. צריך קשר ישיר איתו כל הזמן. צריך ניסים כמו במצרים כדי לכבוש את הארץ. לזה הם לא מוכנים, כי ניסים מצריכים קשר ישיר. גם בהמשך החטאים, קורח ועדתו, רב לכם בני לוי. כלומר, אנחנו לא צריכים את ההנהגה של משה רבנו. למה? כל העדה כולם קדושים, אז ממילא לא צריך את החיבור של הקדוש ברוך הוא באמצעות משה. הרי תלית שכולה תחלת, לא צריך תחלת. בית שכולו ספרים, לא צריך מזמזה, נכון? והדבר הולך ומחלחל משנה לשנה, משנה לשנה, עד שנת ה-40, בסוף זה נגמר בחטא פאור. זנות, עבודה זרה, מבנות מואב בשיטים. ואחרי שראינו שבעצם הבסיס של התאוות, של התלונות, זה הבקשה להתרחק מהשם, אז מה הפלא שבסוף עד כדי כך זה מגיע לזנות, לעבודה זרה? אז אחרי שהבנו את השורש, אני רוצה שנעמיק יותר בהבנת השורש. מה השורש הבעייתי של התאווה? ומה השורש הוא כל כך בעייתי בתלונות? נתחיל עם התאוות. למה? לא יודע, יותר עסיסי. נתחיל עם התאוות. לא בכדי התאווה הזאת פה, הספי שהתערבו בקרבו תאווה, התערבו תאווה בקרבו, זה בא כניגוד, כקונטרה, למה? למה? לאכילת המן. יש כאן תאווה ל... למה יש תאווה? לאוכל, לאסדו, לבשק, בשר רר. לא, well done. מדיום רר, גג. כן, בשר. יש פה משהו גשמי, מוחשי, רוצים דם. מאמר רב קוק זצ"ל עומד על השורש של התאווה, וזה מעניין שהוא מקשר את זה לאכילת המן מול האכילה הגשמית. ובואו נראה דבריו בפנקסי הראייה, פנקס תשדב ועוד למדבט, הייתי תפנה מדברי הרב קשתיאל מישיבת אלי, שמזכה ובחיו. אומר הרב זצ"ל בפנקסי הראייה, השולחן נקרא מזבח. מה שלוקחים לעצמו, זהו כשיעור הראוי. וההשרשה שיתאווה לקחת יותר מהראוי לו, מפני שבאמת
צריך לחלק שלל לפחותים ממנו. אבל לגוף נתבטלה הרגשה הטובה, ולקיחת מותר נעשית, מותר משון מותרות, יותר משצריך, נעשית מצד יצר לב האדם. ועל ידי זה הקדים הקדוש ברוך הוא רפואה למכה, שחלק הנמשך מצד יצר הרע לתוך הגוף יצא מתוכו. אבל נעשה מזה ריח רע וקיצועה. אבל כשיתעלו הדברים, ייקח מהשפע יותר מכדי מזונו, יותר ממה שהוא צריך. לא למען יתבלה בו חס ושלום, רק כדי שהרבה ישפיע על הפחותים. כי מה שהוא עובר דרך צלם אדם, קנה עילוי ודאי. ובצאתה יזונו השפלים, ויקנו יתרון גדול. והנה דור המדבר היה תקנתם, שלא השפיעו לחיצונים. רק להם לבדם ואין זר איתם. ומפני שאז לא, היה העברת הרע לגמרי, והחיצונים אין כדאי לפרנסם. והיתרון שלא יזונו, על כן היה המן נבלע באיברים. על כן האספוף התעוננו, עתיד המן שיתפח, כן, שהוא יתפח במענו, ויש אלוד אישה שבחיצון המוצאים, המדרש מסביר שבני ישראל אכלו את המן, ושזה לחם אבירים, משהו אלוקי, אז לא היה להם פסולת, אז לא היה להם שירותים, לא היה להם צרכים. אני בטוחים שכל רגע מתפוצצו, אני כתבה שמשהו מכניס ולא מוציא, הבטן תתפוצץ. כי הם רשו ורעבו. על כן הייתה קליפה הזאת מתחזקת מאוד דווקא בעסקי אכילה. והם בהיקשלם נצמדו לבעל פאור, ראש התועבה הזו. ומשה רבנו עליו השלום נקבר מול בית פאור, לבטל קליפה הזו. מזו נמשך עדיין המזון ישראל בקדושה, לא מצד נטייה לרע. מסביר הרב זצ"ל. שורש התאווה הוא הנטייה לרצות כל אחד יותר ממה שהוא צריך. אתה צריך חלון גרם פחמימות, ואתה רוצה 613 גרם פחמימות. אתה רוצה יותר. עכשיו מרן הרב זצ"ל, שכל כולו כידוע היה צדיק האמת, אחוז באחדות הכוללת, הוא בעצם מבאר לנו מה השורש הפנימי של הנטייה לתאווה. ובפרט לתאוות האכילה שכידוע, יש קשר בין תאוות אחרת, תאווה המינית, כן? כי אם את הלחם אשר הוא אוכל, לחם בו אשתו וכו', מים גנובים תקו ולחם סתרים מנעם, מרחם מכל אדם. כלומר, בשורש התאווה, וזה לא שעכשיו זה תאווה מינית או תאווה גשמית לאכילה, בשורש התאווה תמיד עומד הרצון האמיתי הפנימי לחלק, לתת ולהשפיע למי? לאחרים, לנחותים, לנזקקים. כלומר, האדם נמשך לאכול יותר ממה שהוא צריך, אני אוכל שלושה בורקסים, ואת הבורקס הרביעי כדי שאני אוכל להשפיע אותו למי? למי שאין לו בורקס. כן? לא, זה בשבילי וזה לאחותי. אני לוקח את הממתקים, בסוף החוק תורה, מעלה גדולה, כל הכבוד זה. כלומר, זה המטרה של התאווה במקור האלוקי שלה, במקור של אלי טוב גמור רבה, שם שם וכולי, נכון? אבל לצערנו בהופעה המקולקלת של התאווה, היא נוטה, היא בורחת, היא פוזלת. שלא אומר קונה שביטה למחוזות הנמוכים, המחוזות המעוותים, המקולקלים של המציאות. ממילא המשמעות המקורית שלה של להשפיע בשביל האחרים, לנזקקים, לחלושים, הולכת לאיבוד. עכשיו, בגלל שבזמן המדבר, טרם הגיע זמן התיקון, אז אין צורך בלאכול יותר משטיח ולהשפיע על החיצונים. ולכן המן היה נבלע באיברים ולא יוצא החוצה, כי אין למי להשפיע. לכן גם כל אחד קיבל כמות המן בדיוק שהיה צריך. ולכן היה אסור להותיר מהמן למחרת, כי למי אתה מותיר? תראו, בקורבב, חומש מות, החומש השני, כן? פרק תזיין. זה הדבר אשר ציווה אדוני לכתוב ממנו איש לפי אוכלו, אומר לגולגולת, מספר נפשותיכם, איש לשבוע לא תיקחו, ויעשו חם בני ישראל, ויקטו את המרבה והממית, ויעמודו ועומר ולא עדיף, המרבה והממית, לא יחסיר איש לפי אוכלו לקטו. ויאמר משה עליהם איש על יותר ממנו עד בוקר, ולא שמו אל משה ויותירו אנשים ממנו עד בוקר, וירום תולעים ויבש, ויקצוף עליהם משה. כל אחד קיבל בדיוק את מנת המן שלו דבר יום ביומו. לא ניתן היה להשאיר ממנו פירור. ומי שהשאיר ממנו, מה קרה? תולעים. להתקלקל. בואו נשקף את זה למצב שלנו. לא נדבר על במדבר, אוקיי? גם אנחנו אוכלים. לא אגיד ארבעה בורי כפים. חס וחלילה, כן? היו לא תהיה. עוד כמח לבן, כמח חלים. אנחנו אוכלים מה שצריך. אבל הקדוש ברוך הוא יצר את האדם בחוכמה. ולכן גם נקבים, נקבים חלולים, חלולים. והגוף יודע להפריש החוצה מה שמיותר. עכשיו הרב זצ"ל לומד על כך שבאמת, שלא בכדי, המותרות של האכילה, הפסולת, האוכל, שבא בצורת הפרשה, זה מלווה
בריח אפס, לא, לא משהו, זה בושם שאפילו אלה תקד או תפרסם, אוקיי? זה לא ריח טוב, נכון? זה ריח מאוד מאוד לא נעים. למה? למה להפרשות של המותרות יש ריח לא טוב? כי זה מסמל, זה מעיד שמה? שלא הבנו ולא הפנמנו מה התפקיד האמיתי השורשי של התאווה. התפקיד האמיתי של התאווה זה להשפיע על האחרים. לקבל על מנת להשפיע, כדברי הרבה של הגזצל. לכן חומש במדבר ג' מתחיל בתאוות, אבל תאווה לא סתם, תאוות לאכילה גשמית, אכילה לא מבוסתת, אכילה שתופעה להוליד פסולת, אכילה, פסולת שהיא מצועה, ריח לא נעים, שמעיד כלף עדים, מה הייתה המגמה הסרוכה מלכתחילה של התאווה? וכפי שציינו, בסוף חומש במדבר ג' ההמשך שבמדבר י' א' של כל החטאים, לאיזה חטא מגיעים? לכישלון שבני ישראל בנות פאור, לזנות, בנות מואב, עם הזנות בשיטים, שהן זובחות לפאור. מה הייתה העבודה זרה של פאור? איך עובדים אותה של פאור? אתם עשו בבית. ניגשים לפסל ומה עושים? מטילים את הצועה. אתם שמים לב למה בנות פאור, למה בנות מואב עבדו? איך הם עבדו? בדיוק לפועל יוצא של פרק י' א'. אתם רוצים תאווה לאוכל? אז זה נגמר בעבודה זרה שנעבדת באמצעות מה? באמצעות המותרות הפסולות של התאווה, שמעיד מה המקור שלה מלכתחילה. הצועה שלהם זה היה ביטוי אלוקי שלהם. יש גם בדור שלנו, במאה עשרה ואחת, אנשים עובדים לתאוות שלהם, כמו בזמן הרומאים, אוכלים על מנת להקיא ולאכול עוד, דופקים את הראש, משתקים על מנת להקיא, דופקים את הראש בכל מיני ככה לך סמים, מתכונתו לא תעשו כתוב, בכל זאת עושים, וצירופים לא טובים, וכדי אדרבה. אבון פאור זה בדיוק דמות המראה השלילית של אכילת המן בקדושה. אכילת המן בקדושה, אז מכניסים והאיברים לא פולטים, כי הכל בקדושה, הכל טוב, זה מה שצריך, אין מותרות מיותרות. אבון פאור זה התחנה הסופית. אדם הופך להיות משועבד לצועה שלו, וזה העניין האלוקי בחיים שלו. הוא הופך את הפסולת הסרוכה של המותרות, וזה העיקר והתכלית שלו. לכן משה רבנו שבזכותו ירד המן, נקבר מול בית פאור. מי שהביא את המן נקבר מול בית פאור כדי לחפר על האבון הזה של הזנות שעובדים לצועה, וזה מוליד זנות מינית, זה לא עלינו. כי שורש אבון פאור נעות כבר בבקשה של האספסוס שמתאווים תאווה. עד גם תאוות? עכשיו נעבור לתלונות, בסדר? כפי שראינו שהתאווה בהופעה המקולקלת שלה מולידה את אבון פאור, זנות, עבודה זרה, אז תדעו לכם שבתלונות הדרך המובילה לשאול, לשאול של הכפירה, הרבה יותר קצר. הדרך הרבה יותר קצרה. מה זה תלונה? מה המשמעות של תלונה? למה יפה? מה זה תלונה? תלונה זה שאני רוצה א', אבל קרה בית, אז אני מתלונן. כלומר, אני מתלונן שווה, אני לא מסכים עם מה שהשם עושה. אני לא מסכים עם איך שהשם מנהיג את המציאות. זה תלונה. אני לא מתבטא להנהגת השם מתבחת המציאות, ולכן אני מתלונן. אני חושב, הרב הגאון הגדול המקובל לא כפחול ברבלה, אני חושב שתראו את א' ב' ג' ד'. איך הוא מעיז? איך הוא, הקדוש ברוך הוא מעיז לעשות ה' ו' ז' ח' ת' י'? מה זה? לא מתבייש? לא, זה לא בסדר. זה תלונה. זה תלונה. וזה לא משנה אם זה תלונה על דברים מהותיים מאוד, או תלונה על למה יש כנפיים ואין המבורגר בארוחת צהריים. ולמה ביום חמישי תמיד יש פסטה עם רוטב לבן ורוטב אדום? יש בורקס. מה? בורקס היום? כל אחד בורקס אחר. לא, אני לוקח לזה, אני נוסע טרמפ הביתה, אני אקח לדרך. טוב. שמע מינה, כלומר, מה זה אומר שאני מתלונן? שמע מינה שזה לא בסדר, או שמע מינה שבעצם זה מה שהשם רוצה, ולכן זה יתרחש כך. תכן דוגמה בקטנה. כן, בדידי אבא עובדה, סיפור עליי, ביום החתונה שלי, תכננתי כדרכם של חתנים מלא תוכניות, להתפעל מוקדם בירושלים של צדיק הדור, ואחרי זה כל התהילים במנהרות הקוטם וקודש קודשים, ואחרי זה מקווה ותברי צדיקים,
אגלה לכם, בסוף לא יצא מה שתכננתי. אבל יצא מה שהשם תכנן. זה לא רע, ברוך השם. באמת. זה ככה חלחל לי, טוב, לא יצא מה שרציתי, אבל יצא מה שהוא רצה. וזה סבבה לגמרי. ברוך השם. הרב ארוש ליטה, הביא בספרו בגן האמונה המבואר. שמעתם על הספר הזה? ספר חשוב מאוד. אנחנו בין אישים, זה ספר לאנשים פשוטים, אנחנו צריכים... קראו אותו, ספר טוב מאוד, חשוב מאוד. אז בגן האמונה, הוא מסביר שהאמונה מתחלקת לשלוש דרגות. אז מי שלא קרא, אני אתמצאת אותו בקצרה. האמונה מחולקת לשלוש דרגות. הדרגה הראשונה זה הדרגה הפשוטה. להאמין שהכל, הכל, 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 הכל בהשגחה פרטית ביתו יתברך. זה הדרגה הבסיסית של האמונה. אתה מחייך, זה הדרגה הראשונה, נכון? הדרגה השנייה, שהיא דרגה יותר גבוהה, נכון? זה דרגה כבר יותר גבוהה, שלהאמין שלא רק שהכל בהשגחה פרטית, אלא גם שהכל לטובה, אוקיי? שכל מה שקרה, כל מה שקורה וכל מה שיקרה, אין, הכל לטובה, נקודה סיון, נקודה איל. זה כבר יותר קשה. הדרגה השלישית, וזו הדרגה העליונה ביותר, היא להאמין שלא רק שהכל בהשגחה פרטית, לא רק שהכל לטובה, אלא גם יש תכלית, לכל דבר שהשם עושה. ולכן כל מה שקורה לי רק מעורר אותי יותר לחפש, לדעת ולהכיר את הקדוש ברוך הוא ולהבין מה אתה רוצה ממני בסיטואציה הנקודתית הזאת. דרך אגב, יש פה שלוש דרגות באמונה. נחזור, דרגה הבסיסית הפשוטה, הכל בהשגחה פרטית. הדרגה השנייה, הכל בהשגחה פרטית והכל לטובה. דרגה השנייה, הכל בהשגחה פרטית, הכל טובה, ולדעת מה רצון השם ממני בסיטואציה הזאת. מה דעת ההלכה בנושא הזה? בוא נראה. שולחן ערוך. מקיף כל מרחבי החיים, נכון? שולחן ערוך גם פוסק באמונה. תראו, בהלכות ברכות הפירות. סימן ר' ל' סעיף ה'. שולחן ערוך, בלי תקצוקים. אומר מרן המחבר, לעולם יהיה אדם רגיל לומר, כל מה דוד רחמנא, לטעב עביד. כלומר, מרן המחבר פוסק להלכה, את הדרגה השנייה, דרגה השלישית, בסדר, זה... אבל ההלכה, אני מזכיר פה, זה להאמין שהכל לטובה, זה לא סטיקר. להאמין שהכל לטובה, זה לא מה חסידית. זה לא ההנהגה הראויה לחסידים. זה לא בשביל מי שעושה לפעמים שורת הדין, זו ההלכה. כמו שאומרים האחרונים, אם תרצו, אין זו אגדה, זה ההלכה. כן? זה לא סתם. ההלכה פסוקה. כמו שיש הלכה איך מניחים תפילין, ויש הלכה מה זה מוקצה ומה זה לא מוקצה, יש הלכה שאומרת, אותו מחבר, אותו ספר, אותו חלק באור החיים שאומר, שהדרגה השנייה באמונה זה הלכה למעשה. הרבה אנשים שהיו באים למורה נבר רבינו הצדיק, הרב יורם, אותו מגן עלינו, הרב יורם בג'יל, בצל, ואומרים, עשו לי ככה, עשו לי ככה, ותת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 ת
אתם יודעים מה הרבי שלי? לא, לא, הרבי שלי זה בן עזאי. כן, אנחנו חסידות בן עזאי. ככה היה אומר. מה בן עזאי אומר? תראו, מסכת יומא דף למדחת עמוד א'. מכאן אמר בן עזאי, בשמך יקראוך, ובמקומך יושיבוך, ומשלך ייתנו לך. אין אדם נוגע במוכן לחברו, ואין מלכות נוגעת בחברתה אפילו כמלונימה. מה אתם חושבים? מה אתם חושבים? בשמך יקראוך, ובמקומך יושיבוך, ומשלך ייתנו לך. למה הוא קיבל שישי ואני כבר דימפתי, ולמה זה אתה, ואם הייתי מפעיל את הקומבינטור הזה, הייתי אני ראש העיר, ואתה, והבית כנסת... רגע, אנחנו חסידי בן עזאי. מה ששלך, שלך, ואף אחד בחיים, וגם אחרי החיים, לא יוכל לגחת את זה ממך. פשוטו כמשמעו. סיפר לי, בנו של הצדיק, רבי ישראל אבו ג'יל, שגם הוא צדיק, שהיה מישהו שהיה מתנדב כל יום 50, שחר הרבה שנים, לעשה את הרב, לכל השיעורים ברחבי הארץ, מנתיבות, לכל הארץ הוא חזור, ותמיד, 2-3 בלילה שהרב חוזר לנתיבות, הוא אמר, הרב יורם, תברך אותי שאני אהיה חבר כנסת, תברך אותי שאני אהיה שר חשוב, היה לו שהוא משרד גדול של עורכי דין, או חשבון, משהו כזה, לא יודע.
וכל פעם הוא אומר לו, אתה תישאר במשרד שלך, ואתה תמות במשרד שלך, וזה לטובתך. וכל שבוע לא מתאר, הרב, תברך שאני חבר כנסת, תברך אותי שאני אהיה שר, אתה תישאר במשרד שלך, הכל בסדר. 20 שנה, כל פעם, הוא לא מתאש והוא לא מתאש. אחרי 20 שנה, הוא מוריד את הרב, הבית של הרב. אחרי 5 דקות, טלפון, 2 בעל הטלפון. מי על הקו? יושב ראש בכיר של מפלגה מאוד בכירה. לא אגיד שמות, אחד משלושת המפלגות הכי גדולות שהיו אז בכנסת. אמר לו, תשמע, נשמה, הוא היה פעיל פוליטי, ויש בחירות בזק, אנחנו החלטנו שאתה תהיה, אם אתה מוכן, אני אריץ את זה במפלגה, במוסדות, בהנהלה, שאתה תהיה מספר 3. עכשיו זה עובר, הוא אומר, קודם כל אתה חלק את זה בוודאי, וזה שר, זה לא שר בכיר, שר זוטר, לא יודע, תיירות, מדע, אתה תהיה איזשהו שר. מוכן, לא מוכן. תשמע, ידידי, אני לא יודע, אני תפסו לדבר עם אשתי, לא יודע אם זה מתאים לי, יש לי בדיוק עכשיו עסקה גדולה, שאתה לסגור את החוזה, ופה, לא מתאים לי, לא מתאים לי. אתה יודע על ההצעה, לא מתאים לי. טוב, מגיע הביתה. אומר, מה עשיתי? מה, אני דפוק? אני חכה אפילו שנה הטלפון הזה. מתקשר חזרה, לא עונים לו, על הבוקר מתקשר, לא, תשמע, כבר נתן לו מישהו אחר. אין, אי אפשר. נתנו למישהו אחר, איזה. אז הוא בא לרב אחרי התפילה. רב מחייך, במשרד, נכון? ככה. משמך יקראוך, ובמקומך יושיבוך, ומשלך ייתנו לך, אין אדם, לא יכול לחזור. זה גמרא, גמרא! לא תגידו קונטרס חסידי, שרק מי שהיה בחסידות, גמרא! לא תגידו קודשים. מסכת יומא דף ל"ח. אבל במקום זאת, אנשים שהם לא חסידים של בן עזאי, מתלוננים, באים בטענות על הסביבה, והם קצת יותר מאמינים, אז לא מתלוננים לסביבה, למי מתלוננים? לקדוש ברוך הוא, אתה לא בסדר. אתה לא בסדר, לא, זה לא הוא, אתה לא בסדר. תלונות זה מסוכן, זה לא משתלם. תראו מה רבנו הנחם נובע מסביר, כמה זה מסוכן למי שמתלונן. אין דרכי לדרוש בסגנון של הפחדות, בגיהנום וכו'. אבל באמת, אנחנו מרוויחים פה את הגלגול. באמת, באמת, תקשיבו מה אומר רבנו. אמר, כשאחד פוגש בחברו, ושואלו עלה לשלמה ואומר לו, לא טוב. אומר השם נדברך, זה לא טוב, חכה חכה. עוד הרי כמה הוא לא טוב. ובאים עליו רעות רבות, רחמנה לצלן, באמת רחמנה לצלן. אולם, שפוגשו חברו ושואלו לשלמה ואומר לו בשמחה, טוב, ברוך השם. אף על פי שבאמת אין טוב לו, אומר השם יתברך, או, זה נקרא טוב, או, אני אראה לו מה זה טוב. פסקה מפורשת, אפילו לא בארמית, אוקיי? הרב אבא שמסביר שיש את קליפת הבכיינות. שמעתם על זה? דיברנו על השנה שעברה בפורים. פורים שנה שעברה דיברנו על זה. הכל, אתה מתבכיין, תפסיק להתבכיין כבר. המן, היה לו הכל! משנה למלך, המלך שיקור, הוא עשה מה שרוצה כל הזמן. כל הכל, אבל מה? יהודי אחד, לא יחד ולא יחד, ומה אומר? וכל זה, איננו שווה לי בכל עת. תגיד לי מה, אתה דפוק? יש לך הכל, 120, הכל שלך, אבל יהודי אחד עם זקן לבן לא משתחווה לך וזה גומר אותך, את כדך שכל זה, מה שיש לך, לא שווה לי? ראינו על פי האריז"ל הקדוש, זה איננו שווה לי, סופי תיבות, זה איננו שווה לספר תיבות כ-ו, כ-י, שזה בדיוק מהסוף להתחלה של י, כ, ו, כ. כלומר, יש לו הסתכלות עקומה. זה הבכיין, זה המתלונן. אבל זה, תגידו לי שושנה בר. בואו, סיפורים. 120, שלא תגידו. לפיד האש, מקור יהוד לפניכם, זה ביוגרפיה על האדמו"ר הקדוש מצאנז קלוזנבורג, רבי יקותי יהודה אבא צאנז רגן עלינו. מי שמכיר אותו היה בצאנז ונתניה, נפטר, נקבר בנתניה, הוא היה אדמור לפני השואה, 25 שנים, איבד בשואה את אשתו ב-11 ילדיו, בדברים נוראים שלא נדע, השם ישמרנו, אחרי זה התחתן אחרי שוב פעם, והוליד עוד 7-8 ילדים, והקים את חסידות בנתניה ובניו יורק, ונפטר בגיל מופלג, נקבר בנתניה, בט' בתמוז, תשנ"ד. אני מקריא, העתקתי מילה ממילה מהביוגרפיה שלו. במרחק של כ"ג שנה בדיוק ביום שבת קודש פרשת שופטים, בתחילת חודש אלול תש"ל, 1970, כאשר חגג רבנו זיה את שמחת 7 ברכות מנישואי בנו הגדול, מי שזה היום הרבי שליטא, כבוד תת אדמו"ר מנו הרב צבי אלימלך שליטא,
עמד בהתרגשות השף החיים, הרב מיצחק פיינבורג, וסיפר ברבים כאי לישנה. הרבה פעמים חשבתי והתבוננתי. הנה עזרני השם יתברך, וריחם עליי אחרי כל התלאות והאיסורים והצרות שעברו עליי. וזכיתי להיבנות ברוך שם מחדש. זכיתי לזרע ברך השם, בנים וחתנים רבנן. זכיתי גם להקים ישיבה מפוארה שצומחים מתוכה גדולי תורה ועירה. זכיתי עוד הרבה. והנני עומד ומשתאה, איזה דבר טוב עשיתי אי פעם לנחת רוח לפניו התברך שמו שמי כל זה. זה אדמור שהעיד על עצמו שלפני השעה 10 שנה לא השנה על מיטה, שידע כל התורה כולה בעל פה ישר והפוך, פרוש בעולם הזה לגמרי, ואומר, איזה נחת רוח עשיתי לו. ותראו מה הוא אומר. והגעתי סוף סוף למסקנה, שהדבר הטוב היחיד שיכולה אני לזקוף לזכותי הלא הוא, שבזמנים הקשים ביותר שעברו עליי, אני אומר אתכם על אושוויץ, הדברים הכי קשים ביותר בהיסטוריה, שבזמנים הקשים ביותר שעברו עליי, אף פעם לא באתי בטרוניה כלפי שמיה, וכל גל וגל שעבר עליי נעניתי לו בראשי, וקיבלתיו באהבה. זה לא סיפור ממגילת אסתר, מישהו שהיה בדור שלנו. הבת שלו גרה אצלי ברחוב. חתן שלו, שחיין. זה לא, זה אנשים שחיו איתנו. דיברנו על סבא, סבתא, שעברו את השואה. התחלת ללום נשמתם. משני הצדים של המטרף, כן? אחד בצבא האמריקאי, אחת ברחה מהנאצים, אבל... זה לא משהו רחוק מאיתנו. אני אספר סיפור. עכשיו כל הסיפורים היו על הדרך, אינטואיטיבי. עכשיו סיפור. סיפור אמיתי שגם קרה באמת. כמו כל הסיפורים עד עכשיו. מסופר ש... זה היה חשבון הבורקס? לא, חשבון הבורקס, נכון? שאף אחד לא יתאווה את האהבה חלילה. כן. הכלבים של פבלוב, יש התנאיה שכבר... בסדר, זה לא... סיפור חסידי אמיתי שגם קרה באמת. תושב בני ברק מספר שהיו לו 5 ילדים קטנים, וקשיים גדולים בפרנסה, ויצרו לחצים לא קטנים בבית, בלגנים וזה, וגם אחד יתחיל שהוא הוצאה רפואית כבדה, ומצב של חובות, 10,000 שקלים חובות, לא עלינו, ולכם לא אחד מישראל. ויום אחד שהוא ככה צורך סידורים, וחוב רבי עקיבא כבר מיואש, פה בא לפנת ימין החזוניש, מה הוא עושה? רואה דוכן פייס, ואתה טוב, נו, עוצר את הרכב, באמצע הרכב צריך תיקון כבר, כולו על איזולירמן בקושי, כן, משופצר, עוצר באמצע כביש רבי עקיבא, כביש הראשי, הולך לדוכן פייס, תקנות כרטיס, אולי, כן, אולי יחוס עלם, אני ואביון, אולי ירחם. והוא ניגש לדוכן, לפעמים של איזשהו אדם שמריח לא טוב, לבוש קרעים וסחבות, נראה קבצן, והקבצן מתווכח בוויכוח קולני עם המוכר. כדי להסביר את הוויכוח, נגיד שעד אז כל אחד היה לוקח עץ וממלא את הכרטיסים, מכיר את סיפור? כן. סיפור נהדר, אבל בכל זאת אני אחזור עליו. כן, ממלא את הכרטיס ככה הזה, פתאום החליטו בה, זה מודרני, סוף המאה ה-10, ומה עושים? יאללה, ממוחשב, אתה משלם כסף ורנדומלי מה שנקרא. אז הוא שילם כסף, והמוכר הוציא לו כרטיס. אומר, לא, זה לא המספרים שלי. אני, תבינו, אדוני המוכר, אני באתי מספרי המזל שלי. הוא מבין במזל, כן, הוא קבצן, כן? אז הוא מתחיל להתווכח, לא, תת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 
מה, משה תביא בראשית, הם מוכנים, הם מחכים לי. לא רוצה לדעת, אבל כבר שילמת, אתה מתווכחים. ואומר להם, האדון, סליחו, רבותיי, אני עוד מעט אקבל כנס, ושווי הכנס הוא יותר משווי הרכב. אז אם אפשר, תקתק את העניינים. אומר לו, לא, לא, אומר הכנסן, אתה יודע מה? אם לך לא אכפת מהמספרים, קח את הכרטיס שלי. קח את הכרטיס הממוחשב, ואני אעשה את מספרי המזל שלי, בסדר? טוב, כרטיס, רץ לאוטו, ברוך השם, הגחה פרטית, הכל לטובה, לא היה כנס. ומה קרה בסוף? תן לחשור. הכרטיס של הקפצן זכה. כן, שזה... הוא זכה, אחרת לא הסיפור. לא, הוא זכה. בעל המכונית עם האיזולירבן זכה, אוקיי? זכה. ברוך השם, ממש ממש ברוך השם. הוא זכה בסכום, שיחק אותה מה שנקרא, ששינה את כל החיים שלו, עד היום ברוך השם. חוץ מאשתו, הוא לא סיפר לאף אחד על הזכייה, הוא גם לא עבר דירה, הוא לא, ככה בעצני הלכת, הוא השקיע את ה... סגר את החובות הקטנים, לאט את החובות היותר גדולים, אבל הצדיע הלכת, כמו שצריך, והשקיע בכמה עסקים סולים, ואחרי 4-5 שנים כבר הספיק אפילו לשלש את סכום הזכייה, בשולם מרוב הזוכים,
ואז הוא עבר לבית פה יותר גדול, וקנה גם רכב, משפחתי, כמו שצריך, שבע מקומות וכולי, ועברו באמת 4-5 שנים, הוא נוסע רבי עקיבא, בא לפת חלוניש, עומד ברמזור, פתאום הוא דפיקה בחלון, עושה מסכן מזה, נכנס מישהו לאוטו. מי זה היה? הקפטן! ולא יפה לקפטן קדוש, קפטן אמיתי, לא מריח טוב. הוא אומר לו, אתה זוכר אותי? כן. מסתכל על האוטו, על הדשבורד, על הכלב שעושה כך. כן, מסתכל על הזה. הוא אומר, יש לי רק שאלה אחת. תגיד לי, זה שלי? זה מהכרטיס שלי? ומה ענה לו האיש? הוא לא ענה לו. הוא אומר, הבנתי. שתיקה כהודעה. אז אם זה מהכרטיס שלי, אתה לא חושב אפס שמגיע לי משהו? כמה אחוזים מהזכייה? בכל זאת, זה הכרטיס שלי? פה אמר, תשמע, אני לא חושב שאני חייב לך משהו. באמת אני לא חושב ככה, אבל בגלל שאני יהודי ירא שמיים, הוא אמר ולא ימין למה שהוא שמע שהוא אומר, אני אשאל רב מה לעשות. כל דבריך בספר, כן? כל מסך בספר נכתבים? נשאל מורי הוראה, ומה שהוא יגיד, נעשה. לא פשוט להיות דוס. טוב, הלך לפויסק לדיין, סיפר לו את כל השק לבטריה, והוא אמר לו, זה פשוט, אמר לו מה, ספר לך סיפור. סיפור בתוך סיפור זה בכלל. כן. הוא אומר לה, המקרה שלך מאוד דומה למקרה שהרה לפני 80 שנה, 90 שנה. כן, בעיירה קטנה היה קבצן, קבצן קראו לייבל. הוא היה שלי מזל, אין לו מזל, כל מה שהוא נוגע בו, פותח עסק לתפוחי אדמה, כולם מנהגים לתפוחי אדמה. הולך לחבר'ה קדישה, אנשים מפסיקים למות. אין, חוסר מזל. חסך פרוטה לפרוטה, פרוטה לפרוטה, עד שהגיע לסך המינימלי של חי רובל, שאיתו קודם כרטיס להגרלה, עם מספרי המזל, שאתם בראשית, שמחכים לו. קנה כרטיס, ומה קרה לו? הברוך, מה קרה? התברר שבאותו שבוע, רב מאיר, כהצדיק של העיירה, הסתדך עם בת של צדיק אחר, והוא התחייב לנדוני המטורפת שלנו אפילו עשירית ממנה. מה אמרו לאנשים? רב מאיר, קח את הסכום של החי רובל, תקנה כרטיס לאוטו, אתה תעשה כוונות במקווה, רוח הקודש, ייחודים, כל העירה, בית היבט, העניות, קוראים תהילים כל השבוע, אתה זוכר, פשוט. אומר עכשיו לייבל הקבצן, זה לא כוחות. אני, מול מאיר, דווקא השבוע, מול מאיר כהצדיק, עם כל התהילים, אתה יודע מקווה, שער רוח הקודש, כוונות ייחודים, לא כוחות. אז מה עשה? בלה לפני הזכייה, הלך לבית מדרש, הרב מאיר כתהילים כל הלילה, הלך למייל של זה, הוציא את הכרטיס שלו, ושם את הכרטיס שלו, שלא יבל בכיס. מה עכשיו אני בכרטיס, שכל העיירה צמה, כל הקורא תהילים, הייחודים של רב מאיר, כן, משחק מחור. ומה קרה? מי זכה בכרטיס? רב מאיר כהצדיק, זכה בלוטו, וכל העיירה, וכן, ססון בשמחה, תודה וכל זמרה. ולייבל אומר, רגע, אבל זה הכרטיס שלי! עכשיו, אם הוא הולך ויגיד, אז הוא גנב. אני אקח את הכסף ונעבור למקום אחר, מה קרה? אז לא היה פייסבוק, הכל בסדר. ניגש לדיין. מי היה הדיין? רב מאיר שמחה, מדווינסק. המשך חוכמה, כן? אור שמח על הרמב״ם, גדול הדיינים מדווינסק. מגיעים מדווינסק. ומה אתם חושבים, אמר רב מאיר שמחה? הוא אומר לו, מאוד פשוט. הוא אומר לו, משפט אחד, זה הפסק שלי. לא הכרטיס זוכה, האדם זוכה. ואני אקריא לכם, והוסיף האור שמח, הקדוש ברוך הוא דרכים שונות לו להיטיב ולהרי בני אדם. ואם מגיע לרבי יזכות הפרס, ישלח לו הקדוש ברוך הוא את הפחות שבגנבים, כדי לספק לו את אותה זכייה. איזה בס, כן, ברוך השם. אז זה אמר אותו פויסק למיליונר בבני ברק, ואמר לו, כסף שלך, צריך להביא לו שום דבר. כל בסדר. אבל לפני משורת הדין, אותו איש החליט שהוא הכין מעטפה עם סטפה מכובדת, לקח שליח, מה נותן לך לקבצן הזה, ותגיד לו שאם הוא יתנהג בהתאם, יש פה סכום שיסדר לו את כל החיים שלו. אוקיי? אל תגיד לו ממי זה, הוא יבין לבד. והוא נתן לו את זה. הוא אומר, ומאז הוא לא ראה את אותו קבצן מסתובב שם באזור הזה. וזה בדיוק הנקודה הזאת שלא להתלונן. אז אם נסכם, ותגידו, טוב, מה אתה עושה כזה בגדיל מהעניין של המתעוננים, המתאבים?
זה לא חטא מרגלים, דחילה, זה גם לא חטא עגל, על מה כל הקצף, על מה כל הבלגן. בסדר, נו, נו, תלונות, אהבות, נו, יש לכולנו. אבל לא, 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 לא. התלונות והתאבות זה השורש פורי ראש ולענה. שאחר כך מאוחר יותר, זה בוא לדי ביטוי בתורה של חטאים. קורח ועדתו, מרגלים, זנות, עבודה זרה. נשים לב, חידוש התום של רבי נתן, מוארנת. תלונות זה פגם במוח. תאבות זה פגם בלב. כלומר, מי שהוא שטוף בתלונות ותאבות, אומר שהמוח שלו פגום, וזה אומר שהלב שלו מקולקל. כל עבודת השם זה מוח ולב. צריך לעבוד את השולחו בשלמות. עבודה בשלמות של הקדוש ברוך הוא זה, לעבוד אותו עם המוח, ולעבוד אותו עם הלב. שלמות המוח בלי תלונות. שלמות הלב בלי תאבות. לכן נשים לב שכמה זה מוח פלוס לב בגימטריה? גימטריה 80, גימטריה יסוד. כי זה היסוד, צדיק יסוד עולם. לעבוד אותו עם המוח נקים מתלונות, עם הלב נקים מתאבות. זה היסוד. זה היסוד הכי גדול בעבודת השם, לעבוד עם המוח והלב. ואם תגידו, טוב, מוח כותבים עם ור, סיב מלא, נו, אז יוצא 86. אם אתה השם אלוקים, למתק, כן? וכולי. כי עיקר מיתוג שם אלוקים, מיתוג את האמונה במוח והלב. כלומר, עבודת השם עם שלמות המוח בלי תלונות, עם שלמות הלב בלי תאבות, המשמעות שלה זה לחיות עם הקדוש ברוך הוא בקשר ישיר. ולחיות עם הקדוש ברוך הוא שבמדבר א', ואז אם תמאים בדרך למה ניגרה, אז יש פסח שני, אז תוקעים בשופר באלף חשבן, כי יש קשר ישיר עם הקדוש ברוך הוא. יש בה, פונים לקדוש ברוך הוא, פונים לצדיק, משה רבנו, מקבלים מענה ברור, מענה מיידי. לא הולכים לאיבוד ביער עם אבי ותמי וכל התלונות והתאבות, ומחשבים מסלול מחדש באמצעות המצפן שהוא שטוף ותאבות, שהוא מקולקל. מוח פלוס לב זה יסוד. אם דיברנו שהשיעור לא נשמע את המבוגרים שהסתלקו, הדור הקודם של סבא, סבתא, זה לא דור של תלונות. יש להם פרופורציות, הם עברו שואה. הם ידעו מה זה עון, ידעו מה זה גלות, הגיעו לארץ ישראל. הם לא היו שטופים את האבות. לא כיתרו והתלוננו, והיה להם על מה להתלונן, היה להם על מה לקטר. אבל זה לא הם. והמקום הזה של שלמות הלב בלי תלונות, בלי תאבות, שלמות המוח בלי תלונות, זה באמת קשר של הקדוש ברוך הוא. זה אמונה. ושיש אמונה, אתם יודעים, יש שמחה, שיש שמחה. תני ניי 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 ניי